סימונה מדימונה, הלהיט הכי גדול שלך. לשיר קצת את סימונה מדימונה. תגיד למי, מי זה כבר יישב איתך? אף אחד, רק אני ושלומי. לא נכון. לא, נכון. תגיד לי אם היא תזהה את הזמר. יאללה. תשיר? תשיר. סימונה מדימונה. יום יום על רמה דימונה, שם ניצבת היא נוגה, שזופה ושמה סימונה, ומצפה לבן זוגה. שזופה ושמה סימונה, ומצפה לבן זוגה. בי יוקדת אהבה, לשחורה ולנבה. וזה גמרנו. מי זה הזמר? צדוק סביר? סתם, ישראל יצחקי, אחד מהאחים.